טוב, אז קודם כל, למי שעוד לא הספקתי לראות, אז ברוכים הבאים, שמחים מאוד מאוד לראות אתכם. אני רוצה לעמוד על שלוש נקודות, שניים מתוך פרשת השבוע, יותר דיוק מן הפסוק הראשון בפרשת השבוע, ואחד שקשור לימי ספירת העומר. ובסיום הדברים אני רוצה לקשור את הכל לדמות של תלמיד חכם, דמות מאוד מיוחדת שיום פטירתה הייתה אתמול. ראשית אני רוצה לעמוד על הפסוק הראשון בפרשה, פרשת אמור. אמור על הכהנים ואמרת להם לנפש לא יתמה בעמיו. מביא רש"י בשם חז"ל את הדיוק של אמור ואמרת. אומר רש"י, להזהיר הגדולים על הקטנים. זאת אומרת, שהתורה מצווה, שרבנו מצווה את בני אהרון, שהכהנים הגדולים יזהירו את ענייני הכהונה אל הקטנים. אבל כידוע בחסידות, הדרשה היא להזהיר מלשון זוהר, שהגדולים יתנהגו, הגדולים יעבירו את התורה, יעבירו את ההדרכה אל הקטנים, באופן שהמעשים של הגדולים יהיו זוהרים, יאירו באור יקרות, וממילא אנשים משכו אליהם. להזהיר הגדולים על הקטנים, שכל אדם ידע שהוא צריך להתנהג באופן כזה שהוא יקרין בסביבתו זוהר, שהקטנים ממנו ילמדו ממנו. וכידוע, כל אחד מאיתנו הוא גם קצת קטן וגם קצת גדול. יש אנשים שכלפיהם אנחנו קטנים יותר, ויש אנשים שלעומתם אנחנו גדולים יותר. יש כאלה שרואים בנו גדולים, ולכן כל אחד מאיתנו מחויב בדיבור הזה של לחיות באופן כזה שהחיים, הפעולות שלנו, יהיו מלאי זוהר, מלאי אור, הקרנה והשפעה לסביבה. ובאמת, כל מי שלומד ומעיין באורחות חייהם של גדולים בישראל, שם לב לתופעה שבאמת ככל שאדם הוא גדול יותר, הוא פחות צריך להתאמץ שאחרים יקשיבו לו, להתאמץ שאנשים ילכו בעקבותיו. עצם חייו, עומר החיים שלו, כן? עומר החיים שלו, הם כאלה שאנשים רוצים ללכת אחריו, נדבקים בזוהר שהוא מקרין בחיים. זו בחינה ראשונה שאמור ואמרת להזהיר הגדולים על הקטנים. נעזוב לרגע את פרשת השבוע, נקודה שאני רוצה לעורר מימי ספירת העומר. היא דברים פשוטים, אבל שווה מדי פעם לחשוב עליהם. אנחנו יודעים שימי ספירת העומר הם בין היתר הכנה למתן תורה. וכל יהודי באשר הוא כידוע מחויב לספור ספירת העומר בדורנו, בתקופתנו, לצערנו, זה עדיין מדי רבנן. אבל עדיין המצוות עשה מדי רבנן, ואנשים עומדים לילה-לילה, ועומדים ברצינות ובכוונה, מברכים אשר קדשנו מצוותיו וציוונו על ספירת העומר, ואז אומרים ברצינות תהומית, היום כך וכך ימים לעומר, שהם כך וכך שבועות וימים. וזהו, בזה זה בעצם מסתיים את המצווה. המצווה שהזוהר אומר עליה, שמי שלא עושה אותה, הוא לא נקרא קדוש, הוא לא נקרא טהור, אין לו חלק באלוקי ישראל, לא קבל תורה, חומרות, דברים חמורים מאוד. ונשאלת השאלה באמת, מה המצווה בזה? איזה מצווה יש בזה? זה מעשה פשוט של, כל לוח שנה עושה אותו. אלא מסביר הרבי מלובביץ' ביום יום, שזה בדיוק תוכנה של המצווה הזאת. תוכנה של המצווה זה להגיד ליהודי 49 פעם,
שההכנה לקבלת התורה היא העובדה שהוא סופר את הימים, שהוא סופר את הזמן, שהוא דואג שכל יום יהיה ראוי שיספרו אותו, שיהיה לו ערך, שלא הוא עובר את הימים בלי שהימים מושירים עליו רושם. ורק ככה אפשר לקבל תורה. אדם שרוצה שהתורה תשפיע על החיים שלו, שהחיים שלו יהיו מוקרנים בהערה של תורה, הוא אדם שצריך להבין שהוא צריך לספור את הימים, להחשיב את הימים, להחשיב את השעות, להחשיב כל רגע ורגע. זה גם קשור גם בפרשת השבוע בצורה מסוימת, כי בסוף הפרשה יש פרשת המועדות, שיש לנו בלוח השנה, שבת וחגים, ועכשיו יצאנו מראש חודש. אנחנו סופרים את הימים. רק ככה אפשר לקבל תורה, רק ככה אפשר להיות חלק מעולמו של הקדוש ברוך הוא. ויש עוד בחינה שגם היא מופיעה בפסוק הראשון, של אמור ואמרת, כן, אמור אל הכהנים בני אהרון. אמור אל הכהנים בני אהרון. רוצה לומר, אומר משה רבנו לאהרון הכהן, לפני שאתה מתחיל להגיד לכהנים את כל מערכת הכללים, תגיד להם דבר אחד, אתם בני אהרון. כביכול כתוב שם, אמור על הכהנים, נקודתיים, פתח ציטוט, בני אהרון. תזכרו שאתם בני אהרון. כשאתה רוצה לדרוש מהאדם מאמץ, כשאתה רוצה לדרוש מהיהודי לעבוד את השם, כשאתה רוצה לדרוש ממנו רצינות בקשר לחיי היום-יום שלו, אתה צריך להזכיר לו מאין באת. אתה צריך להזכיר לו שהוא בני אהרון. אתה צריך להזכיר לו מה היחוס שלו. מי קיימך ישראל גוי אחד בארץ? חשבתי על זה היום, שזה ממש החיבור הנדרש שבין יום השואה ליום הזיכרון. הכוח שדוחף את עם ישראל במשך שנות קיום המדינה, במאבק על ארץ, מה שהביא למעלה מ-24 אלף לוחמים ולוחמות למסור נפש, בלי ספק, זה ההבנה שהם לא איזה פירור מנותק בעולם. שכשהם מתגייסים לצבא, הם מגילים על האומה הישראלית. הם חוליה בשרשרת. הם ממשיכים את אותם קדושים שעלו בסערה שמיימה, ושמציינים את לכתם בכ"ז בניסן ביום השואה. אתה רוצה לדבר עם הכהנים ולתת להם מערכת שלמה של איסורים, אתה קודם כל צריך להזכיר להם שהם בני אהרון. לחבר אותם אל המורשת, אל ההוויה של המציאות. והדברים הללו הם נכונים תמיד, קל וחומר, בימים שאנחנו נמצאים היום. בימים הגדולים הללו של חודש אייר. חודש שהבני יששכר כותב שתכונת הנפש של חודש אייר היא תכונת הגבורה. מאיפה הוא אמר את זה, הבני יששכר, לפני למעלה מ-150 שנה? מה הקשור היה אייר וגבורה? יכול להיות שהוא ראה את זה במרד בר כוכבא. היום אנחנו מבינים על איזה גבורה הוא מדבר בחודש אייר. הגבורה הזאת היא לא באה מאיזה שרירים, מאיזה נקמנות, מאיזה כוחות של תאוות רצח או נצחנות. זו גבורה רוחנית שאך ורק באה מהקשר שלנו לבני אהרון, היותנו קשורים אל מורשת האבות. אתמול בלמד בניסן ציינו את יום פטירתו השנה השביעית של הרב אהרון ליכטנשטיין, זכר צדיק לברכה. ראש ישיבת הר הציון. אני חושב מניח שרובכם מכיר את השם, אבל לא הרבה מעבר לכך. אני זכיתי לא ללמוד אצלו, אבל ללמוד את ספריו, וגם לפגוש אותו כמה פעמים במהלך החיים שלי. ותרשו לי לחבר את הדמות שלו. רציתי לאחד את הדיבור מחר בשיחת מוסר, אבל מחר עקב
כניסת יום הזיכרון, שיחת המוסר לא תהיה, אז נעשה את זה קצת עכשיו. דרך כמה סיפורים אישיים שאני זכיתי לפגוש, לדבר על הנקודות האלה. אז פגשתי אותו כמה פעמים, כמו שאהבתי לכם במהלך החיים. רק כמה קווים לדמותו של הרב ליכטנשטיין, צריך לדעת שבאמת היה מדובר בגאון עצום. בסדר גודל, אני לא יודע להעריך את זה, כי צריך להיות גאון בשביל להעריך גאון, וכיוון שאני אדם פשוט, אז קשה לי להעריך, אבל באמת, אני יכול להגיד לכם מחוויה אישית, התרשמות אישית, של מה זה גאונות. טרחתי פעם, הייתי אז שמיניסט, חיפשתי ישיבות, הגעתי לישיבת הר עציון, היינו שם שבת. שני הרבנים, שני ראשי ישיבה גרו בירושלים, הרב עמיטל זכר צדיק לברכה והרב ליכטנשטיין גרו בירושלים, וכל שבת ישיבה אחד הרבנים מירושלים היה שם הדירה של ראשי ישיבות, וכל פעם ראש ישיבה אחר היה מגיע לשבת. שבת שני הייתי הרב ליכטנשטיין התארח, ובסדרי הישיבה בהר עציון היה שאחרי מנחה של שבת ביום שבת עצמה יש שיעור של ראש הישיבה באיזשהו נושא שראש הישיבה מעביר עליו. זה היה הנועל. כך שבערב שבת התכנסנו לסעודה בחדר אוכל של הישיבה, והיה איזה בעיה במטבח, איזה בעיה הלכתית במטבח. אז התורנים ניגשו לרעיון של האכל של המשפחה שלו, תורן שבת מה שנקרא, אז התורנים, אחרי מטבח, ניגשו לרב ליכטנשטיין לשאול אותו מה לעשות בשאלה ההלכתית בשבת. אני פשוט הייתי מאוד קרוב, ככה ישבתי קרוב, אז הייתי סקרן, אז התאתי אוזן, שאלו אותו שאלה, פשוט את השאלה, ראיתי שהרב ליכטנשטיין עוצר שנייה, חושב באמת אולי 10-15 שניות, ואומר להם כך וכך. ואז הם באים לעשות את זה, הוצא אותם, ותגידו לגבאים שעל זה אני אעביר את השיעור מחר במנחה, בנושא הזה והזה. טוב, כאילו לא, זה הייתה הודעה. בסדר, כל טוב. והמשכנו. סעודת שבת, עונג שבת, הולכים לישון, שחרית, סעודת שבת, מנחה, ואז הרב ליכטנשטיין נעלם. מתיישבים לשיעור, חכים לשיעור. אחרי כמה דקות, אמרו לה, הלך להביא ספר. אחרי כמה דקות, הוא מגיע כנראה מהספרייה של הישיבה. הוא נושא מתחת ליד שלו שניים, שלושה ספרים. אבל אחריו צועדים עוד שני בחורים עם עשרות ספרים בערימה. קודם כל אמרתי, הלך על השנת צהריים. וכך היה, זה היה שיעור של קרוב לשלוש שעות. היה בכלל מעביר שיעורים בלי שעון. מינימום שיעור שעה ו-40. כך הסבירו לי אחר כך. לא בגלל זה לא הלכתי לגוש, אבל באופן עקרוני. זה לא תרם הרבה לזה שאני רוצה ללמוד שם. ואז הרב שם מעביר שיעור, עכשיו תבינו, זה שבת, אין מחשב, אין כלום, אין זה. הפרק זמן שהוא העביר בראש את המקורות, שעליהם הוא דיבר שלוש שעות, ועשרות הספרים שהוא פתח, היו אז בערב איזה 15 שניות. ואז הוא אמר, אוקיי, אז על זה אני אעביר שיעור, מה משנה, מה הבעיה? רק תבינו את ההיקף, היקף הידיעה, זה לא רק שהוא ידע, הכל היה מסודר אצלו בצורה אנציקלופדית. לאורך ולרוחב, בצורה בלתי רגילה. בלתי מצויה, באמת, בלתי מצויה. אני זוכר שפעם שאלו אותו, הוא היה לו גם דוקטורט בספרות אנגלית. הוא למד בארצות הברית, הוא היה הרב דוקטור, היה דוקטור לספרות אנגלית. הוא ידע לצטט שירים שלמים ומחזות שלמים. אז פעם שאלו אותו, איפה הרב הספיק ללמוד? אם הוא למד דוקטורט באוקספורד, זה לוקח כמה שנים. אז הוא אומר, באמת, בתקופה שלמדתי באוקספורד לא למדתי הרבה.
הצלחתי בדרך כלל בממוצע 8 שעות ביום ללמוד גמרא. לא למדתי הרבה באותו זמן. ובאמת הוא לא היה... הוא היה נראה אדם פשוט לחלוטין, מי שראה תמונות שלו, לבוש בחליפה קצרה וכובע. הוא היה נראה איש עסקים, מגולח למשעי. תמיד היו צוחקים עליו שהנהגים שהיו לוקחים אותו ממקום למקום, היו נראים יותר רבנים ממנו, כי הם היו זקנים וכאלה. היה הרבה פדיחות בקטעים האלה, שאנשים לא היו יודעים מי זה הרב ומי זה הנהג. והוא גם אף פעם לא הסתובב. אני זוכר שהגענו לאספות ראשי ישיבה, אספת ראשי ישיבות ההסדר. אז כל, לא כל, אבל הרבה ראשי ישיבות מגיעים ספר. כי מדברים, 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 לא, לא מקשיב. הרב ליכטנשטיין הוא איש רציני. הוא מגיע לאספה, אין ספרים. הוא בא והוא מקשיב לכל אחד. לא משנה בין כמה אתה. ולא משנה... הוא מקשיב, אתה מדבר והוא מקשיב. והייתה בו איזו יושרה פנימית מדהימה. אני זוכר שבאנו להקים את הישיבה, לפני 21 שנה, הייתי אזור גיל 25, משהו כזה. אז הקמנו את הישיבה, ומתכונת אחרת, שהיא לימודי מקצוע וכדומה, כידוע, בשש שנים הראשונות של הישיבה. רצינו הכרה כישיבת הסדר, אז אתה צריך לעבור דרך ועדה שמאשרת. אז אני מגיע לירושלים, ומאוד חששתי המפגש הזה עם דמויות מבוגרות ממני בעשרות שנים ויהודים רציניים, תלמידי חכמים. ופחדתי שכאילו, מה אני יכול... קיצור, תיישבים שם, יושבים שם, לא משנה כמה ראשי ישיבות, לא משנה את השמות, ביניהם הליכטנשטיין. הליכטנשטיין ראה שאני נבוך לגמרי, אז הוא פתח. אמר לי, כן, מה... אז הסברתי לו ביקשו ממני להקים מקום שהוא מיועד בעיקר לתלמידי תיכון וגם לימודי מקצוע. אז הוא אמר לי, רעיון טוב, למה להקים ישיבה בשביל זה? תשים כיתה בתוך ישיבה, תיקח קבוצה בתוך ישיבה. אז הייתה בי עזות, אז אמרתי לו, והרב מסכים שאני אפתח כיתה אצלו בישיבה? אם כן, אני בא עכשיו. אז הוא ישר אמר, צודק. ממני יש לך אישור להקים ישיבה. כאילו הבנתי, אני לא יכול לספק את הסחורה, תספק אתה. בלי פלפולים, במקום. זה היה המפגש השני שלי איתו. המפגש השלישי זה כבר היה בגיל יותר מאוחר. הרב ליכטנשטיין היה, יש לו משפחה במעלות. והיה שבת בר מצווה. והרב ליכטנשטיין היה אורח. הוא התארח בישיבה. כי השבת בר מצווה בישיבה. ואבא שלו היה מבוגר יותר, ובמהלך השבת הוא נפל, ובדיעבד מסתבר שהוא שבר את הרגל. ממש נחבל קשות, אבל הוא לא היה מוכן להתפנות לבית חולים ולא כלום. הוא שכב במיטה, זאת אומרת, אני חושב שזה היה בצהריים, אחרי מנחה, עשינו ככה באחת, ואז הוא נפל, והוא אמר, לא, זה לא פיקוח נפש, אני לא מוכן להתפנות לבית חולים, אני אשכב במיטה. ראית שהוא כאוב, אבל מוצאי שבת אני אסע לבית חולים, באמת מוצאי שבת מסע לבית חולים וכבר יש לו רעיין 7 ברגל. אבל אז, לערבית, חיפשו, אמרו, מי מוכן לעשות מניין? כאילו, לא יכול ללכת, ללכת לחדר שלו. והתנדבת, מה רע? בקיצור, באים לתפילת ערבית, ואתה רואה שהערבית לסיים, מתיישב, ומנסה לקום. זה לא נעים. אתה רואה שהוא כאוב, מנסה לקום, אתה לא יודע, לעזור, לא מכיר אותו. חוץ מזה, מה אתה קם? כאילו, אתה לא זזת מהמיטה, כאוב, למה אתה קם? לא הבנתי. ואז הוא ניסה כמה פעמים לקום, והוא לא הצליח, מה שהיה כאבי תופת, מסתבר, בסוף בר יש משבת הרגל. אז הקרוב משפחה שלו, שאצלו... זה שבת חתן של המשפחה שלו, אז הרב צריך. הרב צריך שיעזרו לי ליטול ידיים. לפני התפילה, נותנים ידיים. זה לא משנה שעברתי את הרגל, אני כאוב, באיזה גיל.
יש הלכה בשולחן ערוך. נוטלים ידיים. זאת אומרת. אחר כך הבנתי שזה הדקדוק שלו בהלכה, הוא היה כזה שבאמת, סיפרו שתמיד הוא לא, כאילו היה אוכל בישיבה, בחדר אוכל לפעמים, הוא לא היה מברך, אלא מוציא לחם מן הארץ, לפני שהוא היה בודק שיש מלח על השולחן. זה שולחן ערוך. אז אני רציני, אני בודק שיש מלח על השולחן. אם לא, אז אני אקום לקשת להביא. הגדלות התורנית העצומה, יחד עם הדקדוק ההלכתי, יחד עם היראת שמיים. ראית יהודי עם יראת שמיים. למרות שזה כאילו ליטאי ויש לזה כל מיני סטיגמות, אבל זה ידוע שהוא היה מתפלל. תפילות ארוכות, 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 ארוכות. בעיקר בימים נוראים. תפילות בראש השנה שלו, תפילות לחש, היו למעלה משלוש שעות. בלי כוונות הארי. הוא לא למד קבלה. הוא לא עושה קבלה. פשוט כבן לפני אביו. יראת שמיים בלתי מצויה. וגם בשנתיים האחרונות לחייו, שהוא כבר חלה, והיו הרבה תקופות שהוא ממש היה מעורפל הכרה כזה, אז סיפר הבן שלו, שהוא... אחד הפעמים האחרונות שהבהילו אותו לבית חולים, והוא היה מעורפל הכרה, ממש על סף חוסר הכרה, הוא באמבולנס, והוא רואה את ה... שומע את אבא שלו ממלמל, אז הוא מטה אוזן למה שאבא שלו אומר, והוא מזהה שאבא שלו פשוט מלמד שיעור במסכת קריטות. מעורפל הכרה. אז פעם סיפר מישהו מהתלמידים שהוא ישב לאכול יחד איתו, אז הגישו מרק בישיבה, אז הוא אמר שהוא לא אוכל מרק ביום חול, כי אין זמן לאכול מרק. זה קצת בזבומה, אתה מביא מרק, הוא חם, אז אתה מקרר אותו. אז לא חבל על הזמן, אז הוא לא אוכל מרק ביום חול. רק בשבת, שיש עניין לאכול מאכלים מיוחדים. אז אנשים שזמנם קצוב, זמנם, כשדיברנו על ספירת העומר, ככה קונים תורה. יחד עם זאת, אני זוכר שהוא בחן אותנו לישיבה, והיה לו כאילו את כל הזמן שבעולם. והוא מדבר איתנו, והוא מקשיב, הוא לא נכנס לדבריו של אף אחד. מדבר, מדבר, אתה מדבר, אתה יכול לדבר כמה שתדבר, עד שאתה לא מסיים לדבר, הוא לא מתפרץ לדבריך, כי המשנה באבות אומרת שזה אחד מהמעלות של החכם, שלא נכנס לדברי חברו. זה אנשים שעליהם אמרנו שזה הגדולים, להזהיר הגדולים על הקטנים. שאתה עומד לידם, אתה מרגיש שאתה עומד ליד יהודים גדולים. שפעולות היומיום שלהם, שהעשייה שלהם, הראש שלהם מונח בתוך המימדים של עולמות אחרים. ידוע שאבא חסן היה איש שהרגש שלו היה עצור בתוכו. אבל היה כמה פעמים שהיה הרגש היה מתפרץ בתוכו. אחד מהם זה היה כשהיו שרים, אשרי איש שלא ישכחך, ובן אדם יתאמץ בך. המאמץ, היגיעה, הרצינות שבה ניגשים לכל דבר, היא בנתה את קומת האדם. מי שילמד את הספרים שיצאו בזמנו, ידוע, הרב יחסן לא כתב ספרים. הוא התעקש. שאין לו זמן, הוא מעדיף לכתוב אנשים. בסוף הוא זכה שהתלמידים שלו כתבו חלק גדול מהתורה שלו, ועל זה הוא גם זכה בפרס
לספרות תורנית. אבל מי שקורא את השיעורי הרב ליכטנשטיין, על קודשים, על טהרות, נזיקין, רואה עולם מדהים של בהירות וישרות, בלתי מצויה. ועם כל זה שהאדם הזה היה מונח בעומק עומק התורה כל שנייה וכל דקה מחייו, הוא היה כזה שהוא הזהיר שכולם היו מוארים מאורו. אני חושב שזה נקודה חשובה. עכשיו אני רק אומר, זה ממש אמור אליהם בני אהרון, זה רבי אהרון ליכטנשטיין, כן? לא שמתי לב לזה עכשיו. אז אני אומר עוד פעם, מי קיים חי ישראל? אני לא מספר עכשיו סיפורים כדי, אלא באמת לדעת כמה אנחנו אשרינו הטוב חלקנו, שזה גדולים שלנו, שזה העם שלנו. עכשיו, זה מטיל עלינו אחריות וחובה להמשיך, חס וחלילה לנתק את השרשרת, לא לשחרר, להמשיך הלאה. ואנחנו זוכים, ברוך השם, שוב, להתוועד בזמן קיץ. ואחריות גדולה מאוד, אחריות גדולה מאוד. העולם זקוק לתורה שלנו, שלכם. בימי ניסן העולם היה חסר, שהיה בין הזמנים. עכשיו העולם מתעורר לחיים. אז כל אחד, אני מקווה שהוא עשר כוחות. עכשיו ימי הספירה, כל יום נספר, כל יום נחשב. כל יום זה עוד מדרגה בהתקדשות ובהתעלות. עד שמגיעים לשבועות, ולפני כן מגיעים לכ"ח באייר, ליום שחרורה של ירושלים, של חיבורה של ירושלים, שמגיע בעזרת השם לשבת ירושלים. טוב, יש פה ירושלמים, שירתכם שבת ירושלים זה שבת בבית. רובנו ככולנו, מבחינתנו, שבת ירושלים זה מדרגה. ומתוך המדרגה הזאת מגיעים לשבועות. זה המון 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 כוח, ובאמצע כן, חיים באייר, רק בעומר. כל העולם, תבינו, רבותיי, אנשים עולים על מטוסים, אנשים קונים ושוכרים מטוסים פרטיים רק כדי להגיע אל רק בעומר לרבי שמעון. אנחנו פה, 20 דקות באוטובוס. אתם מבינים מה זה? כל העולם. חצי מיליון אנשים, אנשים קנו שטחים. אנשים משלמים אלפי שקלים על ספסל. במירון. רק לזכות להיות שם. אנחנו ממש בר מצרה, שכנים. אז זה מטיל עלינו אחריות. תושבי מירון כל שבת, תושבי מירון, אחרי שלום עליכם ואשת חיל, שרים בר יוחאי. זה אי אפשר להיות במירון ולא לשיר כל... משנה, רעבים, לא רעבים. יש איזה מימד של אחריות. אז אשרינו, אשרינו, אנחנו פה, שאנחנו בחודש אייר. שמביא ברכה לעולם, ורפואה לעולם, וגאולה לעולם, וגבורה לעולם. שאנחנו זוכים להיות ביחד. אז רק עכשיו ככה, לאזור חיל, לדאוג שכל יום יהיה גדול מחברו, מואר מחברו, מוזהר מחברו. ונזכה שמי שרואה בנו גדולים, נזכה גם להשפיע עליהם ולגדל אותם ביחד בעזרת השם. ערב טוב.